שלום שלום, שמי ג'ניה ריבלוף, אני עוד פעם איתכם. הגיע לי היום 3 חבילות מסין, עוד לא פתחתי אותם, חיכיתי אתכם ואפתח אותם עכשיו. מעניין איזה חבילות. טוב, נתחיל מהחבילה הקטנה הזאת. מעניין מה יש פה. אני יודע מה זה. אני הזמנתי memory card, SD card לטלפון של 32 גיגה. משהו צריך להיות מעניין. רגע. אוקיי, פתחתי. בוא נראה. של סמסונג. חייב להיות משהו חבל לך על הזמן עם לוגוטיפ. וואו. עלה לי כמעט, דווקא זה יקר. זה לא זול. יש עוד דבר כזה. Thank you. אוקיי, אין כלום. אוקיי, סמסונג SD card. איבו. קלאס 10. צריך להיות משהו חבל לך על הזמן בשביל טלפון. אוקיי, אני אפתח את זה יותר מאוחר ויעשה עם התוכנה בדיקה של הכרטיס זיכרון הזה, שהוא באמת טוב, ויגיד לכם אחר כך. אוקיי, מה יש לנו פה עוד? זה גם משהו, זה חייב להיות. אני הזמנתי גם לטלפון שלא הגיע לפני. הזמנתי נרתיק, משהו מאור. יש פה עוד. זה כלום. נרתיק שעולה $7. 7 או 6. משהו טוב. מאור. וואו. משהו מתאים לדגם של אוליפון פאוור. עם מגנט, ואפשר לשים פה עוד משהו. וואו, משהו יפה. אוליפון פאוור. יפה. אוקיי, וחבילה אחרונה. בעיקרון כל הדברים האלה אני הזמנתי לפני שבוע וחצי, וזה מהר הגיע. זה לא יודע אם להראות לכם, זה הגיע לחברה שלי. הזמנתי לחברה שלי בגד ים, משהו יפה וקטלני, סקסי מאוד. חייב להיות משהו יפה. אני אפילו מתרגש. מקווה חייב להיות יפה על הגוף. כן. וואו. זה באמת נראה יפה. פרי סייז. רשום מידה 1, פרי סייז. זה חייב להיות, אפשר למשוך את זה כאילו יפה. טוב, דווקא הבגד ים, אם אתם יכולים לראות, הוא באמת יפה. אולי אחר כך אני אעשה וידאו איך זה נראה על החברה שלי, אם היא הסכים. ואתם תוכלו לראות שבסין באמת מייצרים דברים טובים ולא יקר. ובוא נגיד זה בגד ים עלה $7 כזה בישראל, סגנון כזה אני חושב שיעלה לנו איזה 300 שקל חופשי. אז זול, וכנראה זה משהו טוב. אני אבדוק את זה ואחר כך אני אעשה ביקורת על הכרטיס הזה. הנה הכרטיס עצמו. אני אעשה ביקורת איך זה יעבוד עם התוכנה
ואיך זה יעבוד בתוך הטלפון שאני מחכה של פוליפון. אם אתם רואים, יש פה גם לוגו יפה של סמסונג שזה אוריגינל. תודה רבה לכם על הצפיות ונתראה בקרוב.